השבוע בזוג אופרת, שנה בלבד אחרי שסולקה בבושת פנים מרשות העבודה, שלי חימוביץ' חוזרת. הניצחון המוחץ שלה בפריימריז של המפלגה מסמן את קרב ההדחה שצפוי להרצוג, אם יפסיד בבחירות. הראשונה, זאת שקיבלה את מירב הקולות, חברת הכנסת שלי חימוביץ'. זה מדכא אותי. צריך לקום בבוקר לשבת תרבות, במקום להיות ממשיכה. אז יחימוביץ' עשתה בית ספר לכולם, כולל בתחום רשימות החיסול, העיקר שכלפי חוץ כבר שנים בעבודה כולם מצביעים לכולם. כל אלו שנמצאים פה, אני אצבעתי שלהם. ועוד, שמתי גם לאוזי, ושמתי לדליה איצי, ושמתי לסנה, ושמתי לאלי גולדשמיד, ושמתי לאופיר פינס, מה אתה עושה? אחרי שפתר את כל בעיות המדינה, התפנה נתניהו לרפורמה האחרונה שעוד נותר לחולל, שינוי שיטת הממשל, והנה עוד רפורמה, לראשונה מאז תחילת הבחירות, נפתלי בנט נטש את הפייסבוק והתייצב באולפן, עוד הישג של הקהילה הגאה. שים לב, יש לי כיפה על הראש, זה אולי סוד, אבל יש לי כיפה על הראש. והיהדות פורמלית לא מכירה בנישואים חד מיניים. אז אריה דרעי וישי חשבו שהשבועיים האחרונים שלהם היו קשים, רק כדי לגלות שהשבועות הקרובים יהיו קשים עוד יותר, אף אחד לא ממש מתעניין בהם. אם יצליחו לעבור יחד את אחוז החסימה, הם יצטרכו לפגוש שם את מר קאמבק, יאיר לפיד. לפי הסקרים, זה עוד לא סופו של כל בלון. בלון יאיר, שמעת? פעם קודמת. אנשים חוטפים את בלון יאיר. אמרתי הפעם הזאת. ראיתי מה קרה פעם קודמת, אתה מבין? הזמנתי קונטיינר. לא תפס. הראשונה, זאת שקיבלה את מירב הקולות, חברת הכנסת שלי יחימוביץ', לאחריה חברת הכנסת סתיו שפיר, לאחר סתיו בא איציק שמולי, לאחריו חבר הכנסת עומר בר-לב, לאחריו חברת הכנסת מירב מיכאלי, לאחריה, חבר הכנסת ויור עשייה, איתן כבל. מדהים. אני הייתי בטוח שלאחר סתיו מגיע חורף. נכון, נכון. אבל זה יכול בישראל, אין חורף באמת. טוב, כיצד נסכם את התוצאות, בוא נגיד, די מקריות במפלגת העבודה, כמו התוצאות המקריות בליכוד, כמו התוצאות המקריות שיהיו בבית היהודי? מה זאת אומרת מקריות? אתה נותן ל-30 אלף איש, או 60, או 70 להצביע. אז זה עובר טעו ב-30 קולות. זאת אומרת, גם אתה יודע, זה לא שנגיד יש לך קדר של 100 שמתוכו ייכנסו 10. נכון. לא, יש לך קדר של 100 שמתוכו ייכנסו 90, נגיד. נכון. זה לא, אוקיי, אז אלדד יצא החוצה ואיתן כבל במקום נמוך. כמה אפשר לדבר על העניין, כן? נכון, נכון. במיוחד ש... אז אני מציע שנשתוק פשוט. בוא נשתוק. נשתוק מעט ביחד. אבל בכל זאת, כיוון שזה לא כל כך עובר, שלי יחימוביץ' ניצחה, ואני חושב שהמשמעות, אם אתה שואל אותי, היום שאחרי. אתה זוכר את המשפט שלה כאן, של שלי יחימוביץ'? שהיא רואה את עצמה... שהיא רואה את עצמה חוזרת להנגד מפלגת העבודה. להלן קדימון, פרומו. אם הרצוג מנצח, הכל טוב. תשכחו מהשיחה הקרובה. אבל אם הרצוג לא מנצח, קוראים שני דברים. ולא מרכיב את הממשלה הבאה. אחד, יחימוביץ' תעשה לו את המוות אם הוא ייכנס לממשלת נתניהו. ושני, פריימריז במאי 2016. נכון, יפה. מאי 14 חודש, 14 חודש לאחר מכן. יפה. אז אלה הם פקים קטנים, מפריימריז גדולים. הבטחת לי באש ובמים, והנה אכן, למרות שאין אש ואין מים, יש מזג אוויר נפלא והתרגשות גדולה. אני מצביעה לשבילי, אבל אני אשקול זאת בחיוב. בהצלחה. יכולה לבקש את כולך? כן. לעולה ולקבל אותו? יש כמובן מתח ודריכות, וכמי שפעם שבבחירות הקודמות לפני שנה הפסידה בבחירות, ואני זוכרת היטב את הלילה שבו ספרו את הקולות, בוודאי שיש חשש. יש חברויות בפוליטיקה, זה לגיטימי, אבל אין סכינאיות ואין חיסולים, זה לא נכון. הרבה מאוד ממה שקורה פה היום זה עבודה משותפת. תודה רבה. תודה חברים. כן, אז זוהר בעלול בפנים, לשמחתם הרבה של תועמלני הליכוד. נכון. בעלול בפנים, איפה מוטי חביב? נכון. מה עם דני דבורין? בני פייסיק. בני פייסיק, כן. איך קוראים לו? משמשון. פרימו? לא, משמשון. עמי פזטל. עמי פזטל. עמי פזטל, כן. יפה, כל הכבוד, כל הכבוד. טוב. אז זה באמת, לשם הגענו כרגע במפלגת העבודה, כשצריך לומר מילה אחת ביושר,
עד עכשיו דילים, היו לא ביושב. נכון, דילים הם דילים, ופריימריז הם פריימריז, ואין שום קשר לנתק. בין השניים. אי אפשר, לא, אי אפשר לנתק בין השניים. כן, אין לך פריימריז בלי דילים, לא משנה. כן, אבל המשמעות שלהם היא מוגבלת. אין תם העידן, לא בגלל איזה קדושה, אלא בגלל העובדה שבעבודה כבר נופו אנשים, ראית את זה בכישלון המשמח מאוד של גאלב מג'אדלה, ועד מנהיג משכמו ומעלה, שהצליח להשיג 4,000 ארגזים, כן. קולות, סליחה. אבל תשמע, אבל בסופו של דבר, הדיל של שלי יחימוביץ' ניצח את הדיל של איתן כבל. תגיד, הרצוג מרוצה מהרשימה? בסתר ליבו. כן. כן? אתה יודע מה, יכול להיות שהוא היה שמח שהיא תהיה טיפה פחות, נגיד, צעירה, אולצת ורוטשילדאית. נכון. יכול מאוד להיות שהוא היה... לא, אבל אין גנרלים בעבודה. הם פשוט, יש מסיבה אחת, הם לא רצו. הם לא התמודדו. בדיוק. אבל אני חושב שאנחנו נראה במשבצות שנותר עוד לשריין, כל מיני דמויות עם שיער אפור. יש מצב. כדי טיפה לאזן את הג'ינג'י. גבריות, גם גבריות. גם כדי לאזן טיפה את הכתום. רצו עם פלאפלים על הכתפיים. בואו נראה את מחוברים, גרסת מפלגת העבודה. יאללה, תעני את הקרקרה, איצקו. אנחנו בבואנה נוג'ידאט. הווייז לא כל כך עובד. טוב, זה אז. פריימריז 2015, שני מנדטים, שתי קולות, בבואנה נוג'ידאט. אני אומר לך שכל החבר'ה האלה שיושבים פה, כולם יעבדו שם. אני לא. זה מדכא אותי. אני צריך לקום בבוקר לשבת תרבות, במקום להיות ממשיכה שם. יש איזה סוג של מבוכה. לבקש ממישהו לתמוך בך, אתה יודע, זה... נכון. עכשיו אנחנו צריכים למצוא מקום לישון. אז זהו, יש לנו מקום. איפה? בלנצרת, הזמנו חדר. תשמע, זה אחד ההזיות. אני שם פה את הדבר הזה, את ה... מה, זה ספרי של שיביטים כאילו? נראה לי. טוב, אז בוא נסביר רגע את הכישלון של איתן כבל. של איתן כבל, תשמע, קודם כל הנתון הוא מדהים. 56% בלבד הצבעה, זה נשמע הרבה. בשעה של סתיו שפיר 80%. 64, ושלי 80%. שלי 80%, כן. זה נתון מאוד נמוך. זאת אומרת, כבל היה יותר קרוב להפסיד למיקי רוזנטל מאשר לעבור אותו. קיצור, שלי יחימוביץ' פשוט קטלה אותו. זאת שעשתה את קמפיין הגוואלד, חיסלה, ויש עוד בדיוק. זה ה-X על הרובה. אלדד יניב, מה יש לנגדו? לא יודע, אבל אתה יודע, היא כבר הריצה במשבצת הזאת עם מזרחי ואת מיקי רוזנטל, הספיק לה בנקודה הזאת. לא, היה שם, לדעתי יש משהו שאנחנו עדיין עד הסוף לא לגמרי יודעים. טוב, אנחנו נדע, כן. זה הסוף, יהיה עוד מרוץ או ש... אני יודע, בוא נתפגש בעוד שנה בבחירות הבאות. נראה הצהרת הון של ילד יניב, כמו שהוא דרש מאחרים או שלא. לא יודע, תראה, כרגע אין לו מוטיבציה לעשות את זה. ברמה אישית, אני קצת מצטער על זה שהוא לא בכנסת. היה פשוט הרבה יותר מעניין כאן. בהחלט, ומי שרוצה ככה הוכחה, שיראה את האימות שהיה בערוץ אחד לפני 3 שבועות בינו לבין מירי רגב. כן, אוקיי. שהיה רגעים טלוויזיונים במיטבם. נפלאים. בוא נראה בכל מקרה ימי עבר בפריימריז בעבודה. כן, פעם מפלגת העבודה הייתה ערב רב של עסקנים ודינוזאורים, אז נסו לזהות כאן מי העסקן ומי הדינוזאור. אנחנו רוצים להגיד שפוליטיקה זה לא בהכרח שאני על חשבונו והוא על חשבוני וזה מרפקים. אפשר באמת ליצור דבר אחר. לפחות בקטע הזה אנחנו רוצים לקבל את אמון הציבור כצוות מלוכד כמה שרק ניתן. די, כבר די, חנקת את הפריימריז, חנקת את הפריימריז. אתה רוצה עוד חודש? תאמין לי, אתה לא שפוי. הייתי ברשימת חיסול של החמאס במשך שנים ארוכות והם לא הצליחו. אז אין סיבה שהשמות חיסול לאחרות יצליחו. דיברתי עם אמא שלי היום, היא בעדי, אבל היא לא פחות מזה בת שלמה בן עמי. יש לך פה דוגמא... אמא שלי אמרה לי היום, אני הולכת עם מישהו שלמה בן עמי. כל אלו שנמצאים פה, אני הצבעתי בשבילם. ועוד, שמתי גם לאוזי, ושמתי לדליה איציק, ושמתי לסנה, ושמתי לאלי גולדשמיד, ושמתי לאופיר פינס, מה אתה רוצה? בשטח שהסתובבתי, ראיתי כזאת אהבה, ואני אומר לך, אנחנו נבחרת היום. כל הקבוצה הזאת תעבוד, ואתם תשבו אותם אחד על אחד מול קדימה. התחילו מתחילה להיות אולמרט. למה הם התחילו לעלות? כי ממשלה, ממשלת אולמרט קיבלה החלטה שעורייתית. קודם כל, לפני הממשלה הקודמת, הם קיבלו החלטה להפסיק בנייה ותכנון. במרכז, באזור המרכז, זה זזניק את מחירי הדירות למעלה. כדי להבין, האשמים זה אולמרט ולפיד, ולך אין אחריות בנושא. בוודאי שכולנו יש חלק... מה שלך? יש חלק חשוב, אולי בזה שלא הצלחתי לשכנע את הבוחרים בבחירות האחרונות, לתת לי יותר מנדטים כדי שלא נעשה את הדברים הלא טובים האלה שעשינו, במינוי מישהו לקבינט דיור שלא כך... ולמנות.
כן. אני עדיין רוצה לסגור חשבון עם מצוקת המיטות בבתי החולים. שר יעקב בן עזרי. אני פשוט רוצה לסגור איתו חשבון על שר הבריאות. ברור, בוודאי, בוודאי. שר הבריאות ממשלת אולמרט, כן? אני חושב שיוספטל היה יותר אחראי למשבר התחבורה. נכון. גיורא יוספטל, כן, זה לא קל. תראה, מה הבעיה של ראש הממשלה בקמפיין הזה, והיא בעיה אובייקטיבית? שכשאתה שש שנים ראש ממשלה זה יותר קשה. נכון. זה יותר קשה, אתה בא עם איזושהי משקולת על הצוואר. משקולת העבר, אבל... משקולת, כאילו, זאת אומרת, מה אתה... כן, אבל בוא נודע על האמת. כמעט כולם סוחבים אותה, אם נסתכל ביושר. הוא כמובן סוחב את המשקולת הכי גדולה. בסוף, אתה יודע, אתה יודע, בסוף יאיר לפיד צריך להגיד, לו, הלו? מה העניין? ובנט, סליחה, לא ישבת בממשלה? שאותה ניסית להפיל והצלחת. אגב, בנט אחד אחראים המרכזים להפלת הממשלה הזאת, מאחורי הצלעים. ודאי, נו, הוא קיבל החלטה, פשוט, אתה יודע, הוא קיבל החלטה שרוצה להרחיץ את נתניהו וכל העניין הזה. עצה לו הדרך. והרצוג ישב בממשלה, וליבני גם, למרות שההיסטוריה נמחקה. בכל מקרה, נתניהו... אבל תשמע, אבל באמת, הוא באמת רוצה כרגע לשנות את שיטת הממשל. זה בוער בו. זה בוער בו. אתה יודע, יש דברים שאתה לא מספיק בתשע שנים לעשות, וכאילו, אתה צריך עוד טיפה זמן. בעשור השני, זה נושא של העשור השני. נכון. בוא תראה. מ-96 עברו 18 שנה, מתוכם 9 שנים ראש הממשלה היה בנימין נתניהו, ועוד שנתיים הוא היה שר אוצר. ובכל זאת מחירי הדיור עדיין מאוד גבוהים. נכון, זה קשור לבעיית משילות. אני יכול להעיד על ה... כן, אני יכול... מפלגת שלטון לא יכולה למשול כאשר המפלגות הן בינוניות או קטנות. אז זוהי המשילות. אחת הבעיות הרעות החולות של המשילות זה שחוסר המשילות פושה בכל תחומי חיינו, למשל... אתה, כשאין משילות, אתה לא יכול לשלוט על מצלמות אבטחה. אפשר. שירות אפשר. האמת, הם, זה נורא איך מאבטים את המציאות. אתה לא יכול גם לשלוט על הדרך שבה אתה יכול לשנות פרוטוקולים של הצבעה. זאת משילות. לא... אז מה אם מישהו קיבל 124 קולות? ניתן לו 250. בדיוק, בוא נראה. אתה רואה? מישהו מקריא שמות, והם עושים רעש חבל על הזמן. איך לא יפספסו שמות? איך אפשר לספור בצורה כזאת? נכון. בצעקות, אחד לא שומע את השני. זה התנהלות של שוק. ככה לא סופרים. אנשים מבוגרים בני 75-80, שאני לא יודע אם הם נעלו בכלל בחירות, אם הם בכלל פעם ספרו את קלפיות, אין לי מושג מה שהיה שם. תשים לב. הוא ממשיך לדבר, מתווכח על המשכורת שלו, ואנשים ממשיכים לספור איך מי שומע אותם בכלל. אתה מבין איפה הלכו 900 קולות? אוקיי, בסדר. טוב, בסדר. אז זה לגבי הליכוד. משה כחלון. כן. ונבחרתו. ונבחרתו, כן. רובין הוד. זה לא משהו שם... כן, מצד שני, אני רוצה להזכיר לך מה אמרו, נגיד, ב-2013, רב מספר 2 של לפיד, ראש עיריית דימונה מספר 4. כן, אבל אף אחד לא זיהה... יעקב פרי זה הכי ביטחוניסט שהוא הביא. כן, אבל... זה גם היה מין ככה אנטי-קליימקס. אבל אף אחד לא זלזל ברצון של לפיד לנצח, במחויבות שלו, ברעיונות ובכנסים. ולכחלון אין רצון לנצח, לדעתך? באופן אמיתי, זה לא נראה ככה. טוב, לא יודע, אני חושב שאנחנו נמצאים הרי בשלב פרה-היסטורי של הקמפיין הזה. בוודאי, זאת אומרת, אנחנו לא התחלנו אותו, וכל הדברים האלה עוד נתונים לשינויים. בוא נראה את הנבחרת של כולנו. הנבחרת? הנה. אנחנו מציגים היום אישה נוספת ברשימה, את הגברת רחל עזריה. רחל, אני מאחל לך הצלחה, ואני שמח על ההצטרפות שלך. יואב ידידי, אני שמח שהצטרפת לכולנו כמספר 2 ברשימה. יחד נוביל את המדינה למקומות הרבה יותר טובים. אני שמח להציג כאן הערב מועמדת נוספת לרשימת כולנו. צגה מלקו.